אנחנו הולכים לעשות עכשיו חזרה מהירה על ארבעת האותיות הראשונות, ואחרי זה אנחנו נתקדם מעלה. נראה לי שארבע למדנו פעם שעברה, מי זוכר? אף אחד לא זוכר. עמוד צדיק ת'. התחלתי עם תלונות, אתם מבינים? ישר התחילו עם תלונות. לא, עוד לא, אבל זה גם נגיד. רגע, מה איתך? יש פה עוד ספר, עוד ספר, וגם אפשר לצלם עוד, פשוט... אפשר לשבת ביחד. מה מה? לא משנה, בואו נעשה חזרה, ומילא אנחנו נתקדם לאט לאט. בסדר? אז אמרנו שאנחנו הולכים ללמוד, את לא היית שבוע שעבר. חמור מאוד. חמור מאוד, זה נרשם. איך קוראים לך? תזכירי לי? לילה. יופי. אז בקיצור, יש פה כמה אנשים שלא היו פעם שעברה, אז אנחנו נעשה חזרה קצרה על מה שלמדנו. באופן כללי אנחנו לומדים מעמד שהוא אחד המאמרים הכי מכוננים שיש לדעתי ככה בכל אופן במאמרים שהרבי לימד אותנו. הוא לא מתייחס לא לפסח עכשיו ולא לפורים ולא לעניינים כאלה, אבל הוא מתייחס לכן למשהו מאוד מאוד, נגיד את זה ככה מאוד, לא יודע אם, זה לא עניין בסיסי, אבל זה כאילו אחד הדברים הכי מהותיים בעבודת השם. למעשה, בינם שאוחז בנקודה הזאת, שהוא תופס אותה, אז הוא לפעמים הוא מדלג, נגיד את זה ככה, אני אומר זה בצורה קצת גסה, אבל הוא נמצא במקום רוחני הרבה יותר גבוה מהרבה הרבה אנשים שמקיימים תורה ומצוות כל החיים שלהם, בלי מפרפרים אותם, מה שנקרא, בלי להבין את הנקודה הזאת. זו נקודה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד יסודית, ומי שתופס אותה, המאמר הזה יכול לקחת אותו מפה, ועד, כאילו, אני מכיר הרבה הרבה אנשים שתפסו את המאמר הזה ככה, לקחו אותו איתו, עשו צעדים מאוד מרחיקי לכת עם המאמר הזה. הנקודה בעצם שם, אני אומר את זה ככה כבר, זה גם ספוילר וגם קצת חזרה על מה שהיה, המאמר הזה באופן מדבר על, בהתחלה שלו בכל אופן, זה העניין של ה... העניין הזה שאנחנו, זה בעצם המהות של המאמר הזה, זה אם אתה בוחר בטובתך שלך, או אם אתה בוחר לעשות רצונו של המלך. מה מעניין אותך יותר? איפה אתה מונח יותר? זה בעצם הסיפור של כל המאמר הזה. והרבי מסדר את זה, הוא כאילו לאט לאט מפוס לנו יותר ויותר לפנימיות, מקלף את הקליפות, מקלף את הבצל הזה לאט לאט, והוא מעמיד אותנו כל פעם מול מראה כזאת, שמראה בעצם איפה אנחנו אוחזים, כן? איפה אנחנו אוחזים לעומת האידיאלים שלנו. זה מאוד מאוד מעניין. אז אנחנו נעשה רגע חזרה קצרה לאות א'. באות א', אני אגיד את זה בעל פה בסדר, כדי שאנחנו נוכל להתקדם יותר מהר. באות א', הרבי בכלל מביא מדרש, מדרש רבה שמדבר על כך שכל, הוא בכלל מדבר על המאמר הזה מתחיל במילים ביום ה-12, אנחנו יודעים שאנחנו בימי המילואים, עוד מעט נכנסים מאלף ניסן, ממחרתיים למעשה, נכנסים לימי המילואים, שביום ה-12 קבע בעברית תנכית, זה ביום ה-11, ביום ה-11, שזה קשור ליום הולדת, הרבי אומר את המאמר הזה ביום הולדת שלו, י' א' בניסן זה יום הולדת של הרבי, אז הרבי אומר את זה, זה מאמר שיצא לכבוד יום הולדת של הרבי, ב-י' א' בניסן, ביום ה-12 הוא מקריא את הנשיא של אותו יום, וכתוב שם הנשיא לבני אשר, הביא את קורבנו, כך וכך, קראת כסף וכו' וכו', שהמדרש מספר שכל השמות של כל הילדים של יעקב, כל הבנים של יעקב, אז כל שם שנבחר להם, יש בו שני רמזים, אחד הוא מזכיר את הגאולה, ואחד הוא מזכיר את השבחן של ישראל, ככה הוא נדבר. אחד, נגיד קוראים לך יובל, במקרה, נגיד קוראים לך יובל, אז יובל בקונוטציה מסוימת, יובל מזכיר את הגאולה, ויובל זה גם עניין של שבח מסוים שקשור אליך. ואז הוא מדבר על שבט אשר, הוא אומר, מה כל כך מזכיר את הגאולה? אז הוא אומר, איך זה נקרא, אישרו אתכם כל הגויים, אישרו אשר, זה דומה, אז כאילו זה רמז לעניין שיבוא הגאולה, אז כל הגויים יבואו ויאשרו אותנו, יודו לנו, לא יודע מה, ירוממו אותנו וכולי, והדבר השני זה אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, על מה אישורן של ישראל, ככה מסביר המדרש, על מה אישורן של ישראל, זה שהם בחרו, מה זה השואב הבא כזה פתאום? מנתחים בלון, מנתחים בלונים, זה אני חושב שמחוק... מנתחים את המקום. לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. הרבה דבר יכול להיות, אבל
לנקות את המקום הזה כבר עניין מסובך יותר. בכל אופן, אז מה זה השם שקראו השם, על מה אישורה של ישראל, על מה השבח הגדול שעותים לישראל, אז זה שהם בוחרים בקדוש ברוך הוא, זה הפירוש, וככה המדרש ממשיך להגיד זה, ועל זה שהקדוש ברוך הוא בחר בהם, שלום עליכם, ברוכים הבאים. והרבי שואל שאלה, בחירה, מהי בחירה? וזה אחד הנקודות הראשונות שהוא מתייחס אליהם, וזו נקודה מאוד מאוד עמוקה, מתי בן אדם בוחר, אז טוב, אנחנו בוחרים הרבה דברים, נכון? אני רוצה לשתות קולה, אני רוצה לשתות מים, אני רוצה לעשות ככה, אני רוצה לעשות אחרת, זה כל מיני בחירות, ככה אנחנו קוראים לזה בכל אופן. במילים שאנחנו, שמבינים את זה קצת יותר לעומק, אז רואים שבחירה היא רק, זאת אומרת, הבחירה החופשית האמיתית היא כזאת היא, שהיא לא מונעת משום אינטרסים, משום אינטרס, או משום דבר שמכריח אותה. מה זאת אומרת? מסביר את העניין הזה. בחירה חופשית אמיתית, למה היא נקראת בחירה חופשית, יעני? כי היא חופשית מכל דבר. מתי פעם אחת בחרת משהו בחופשיות לגמרי מכל דבר? הרבה בלי רגע, לא מכות, בלי מכות. בוא, הקונטיינרים יגיעו בבוקר. זה מחרוצן. עבר פה זה, סתומם, עבר פה איזה רוח של הפרעה בשיעור כללית, בכל הכיוונים. אפשר... מה זה הרעש הזה? תגידו לי. ככה התחיל יוסי. קטן וחמוד. איך זה נהיה... בקיצור, אז שאלנו, התחלנו לשאול מה זה הבחירה. מה? כן, אנחנו מכירים את הסיפור. בקיצור, אז מה הסיפור בעצם על בחירה? אז בחירה חופשית זה בחירה בשני דברים שאין לך שום, הרבי אומר שם כאילו את המושג, המושג של בחירה חופשית זה בשני דברים שהם זהים לגמרי. מבחינתנו זה בכלל לא בחירה, כי אנחנו לא מכירים את המושג בחירה לדבר כזה בכלל. אצלנו בחירה זה אם עכשיו ללכת לים או ללכת ל... לא יודע מה, ללכת לשיעוף, ללכת לקולנוע, או זה לא משנה בכלל. אבל הרבי אומר שבחירה חופשית זה בשני דברים שהם זהים לחלוטין. מה זאת אומרת, למה זה בחירה בין שני דברים האלה? מה בחירה בזה? זה בחירה כי אין שום דבר בעצם, שום כוח אחר שאני מתערב פה בשביל. אם אני אגיד שאני אוהב כוס ירוקה ולא כוס אדומה, אז אני כבר מעדיף, אני אוהב, כן? אם אני אגיד שאני רוצה ללכת לים כי זה יותר נכון, או אני מעדיף ללכת לשיעור עכשיו כי זה, לא יודע מה, זה הרבה יותר, לא יודע מה, יוסיף לי או ייתן לי תועלת כזו או אחרת, אז אני מכניס פה את המחשבה שלי, את הרגש שלי, את התאוות שלי, לא משנה מה, אתה מכניס את התאוותה, מכניס כל מיני עניינים, כל מיני גורמים, אבל אז הבחירה שלי היא כבר לא חופשית, אלא היא מוכרחת. כן, אתם מבינים מה אני אומר? זה כבר לא בחירה, זה דבר מוכרח. אם אני אומר לך, יובל, אם אתה מעדיף גוש זהב או גוש חצץ, כן? אני לא מעמיד אותך בפני בחירה בכלל. כי המוח שלך לא יכול לסבול, כן, אני אתן לך עכשיו סטייק, או לאכול עכשיו קרש. אוקיי? טוב, אז זה מה אתה מעדיף, אחי? מה אתה בוחר? זה לא בחירה, נכון? כי המוח מכריח אותך שזה יקרה ככה, אתה לא יכול. מה נותן לה? בוא נסתדר. מה נותן למוח? הלב נותן למוח? לא משנה, זה לא משנה בכלל. אבל מה שאני יכול להגיד לך בכל אופן, זה שזה לא בחירה חופשית, אלא אתה מוכרח בזה. יש מה שמגביל אותך, והיא לא קבועה, זה כבר לא חופשי, אתה לא חופשי. אתה מבין אותי מה שאני אומר, זה לא דבר חופשי. בחירה חופשית היא בשני דברים שאין לך שום יחס אליהם. אתם מבינים מה אני אומר? אין איזה שום, זה לא כך מעניין אותי, זה עושה את זה. פעם מישהו אמר לי איזה סיפור כזה על חמור ששמו שתי חבילות חצי אותו דבר. העמידו אותו מול שתי חבילות, הוא לא יודע, בסוף הוא מת מרעב. אבל לא משנה, הסיפור הוא של בחירה חופשית היא באמת כזה דבר שאין לי שום יחס אל הדבר. זה בעצם הסיפור. אין לי העדפה, מכירים את זה, לפעמים אתה אומר כאילו, וואלה, לא יודע, תפאר אתה מכיר את זה, אתה לא מעניין אותי, זה, ימין, שמאל, מה שאתה רוצה, או לא יודע, זו קוביה, זה לא משנה לי, כאילו אין לי יחס לדבר הזה, אז זה יכול להיות בין שני דברים שהם זהים לגמרי, כמו הגורל שאנחנו מכירים מיום כיפור, שלקחו שני סעירים, בני אותו גיל, באותם דמים, כן, אותו מחיר, ואותו גובה, אותו צורה, לא משנה, והפילו עליהם גורל, למה? כי באמת אין השכל יכול להבדיל ביניהם, זה לא משנה, לשכל אין כלי להחליט בין זה לבין זה. אז שם הפילו באמת גורל, אז זה שני דברים שווים, או שהרבי אומר, זה יכול להיות גם דברים שיש בהם לאחד יתרון כזה, לשני יתרון אחר, אבל לי באופן אישי אין שום, מבחינתי היחס הוא שווה אליהם, זה בחירה חופשית. בחירה חופשית היא דבר כזה שלא מערב, היא חופשית, מכל
העדפה. כל דבר אחר קוראים לו העדפה בעברית. בעברית שלנו קוראים לו העדפה. אז זה היה באופן כללי האות א', ככה הרבי ניסה להסביר קצת מושגים מאוד מאוד בסיסיים בעניין הזה. אחר כך הוא רוצה להגיד שהדבר הזה כתוב משהו, הוא מביא כל המאמר הזה יושב על מדרש, שהוא מספר מלאכי, על פסוק מספר מלאכי, שכתוב בו ככה, חלקי אביי אמרה נפשי, כן? ויש משל, המשל הזה מדבר על מלך שמגיע לעיר, והקהל של העיר רוצה להגיד, הקהל של העיר רוצה, אתה צריך עוד ספר, מגיע המלך לכל, והקהל הוא בוחר, זאת אומרת, הוא מתחיל להריח את הפמליה. עכשיו, הוא מביא, איך הוא מזה? כתוב שם ככה, שאחד מחליט שהוא בוחר, שחר, אתה יוצא החוצה? לא יוצא. לא, אני רוצה לבקש שיוסי ידפיס לנו עוד כמה, אם הוא יכול. כן, זרוק לו ככה. הוא צריך את זה? לא, הוא לא צריך את זה, הוא מוציא את זה במחשב. פה יש מחשבי על, עדי, זה לא... לא ככה. בקיצור, אז מה המדרש הזה מספר? על מלך שהגיע לעיר, ועם כל הפמליה שלו, הסגני שרים, הראשי לשכאו, לא יודע מה, או הראשי ערים, כאילו כל הממלכה הגיע. ומגיע לזה עיר, והאנשים יוצאים לקראת המלך, וכתוב, ואנה, כתוב ככה, בלשון כזאת מצחיקה, כתוב, הגיע המלך עם היפרחים, הסתלתלותים, יש לכל שמות מצחיקים כאלה פה, ואחד אמר על הנסיב זה, על הנסיב הסתלותין, על הנסיב מדוקסין, אני בוחר בזה, אני מערך את זה, כל אחד עכשיו לאינטרסים שלו. אני צריך עכשיו לבנות פה, אני צריך את הרי בנייה, אני אביא את ראש העיר, כן? זה הסיפור בעצם. אני, יש לי כזה אינטרס, אני צריך את ראש הלשכה, בדיוק טעור, במנהל מקרקעי ישראל, אני צריך את זה, כל אחד מושך בחוטים שאיפה הוא צריך, ומתחיל לארח את הפונקציונרים. וממשיך המדרש, שהוא אומר, היה פיקח אחד לשם, בא אחד גאון, חבל הזמן, אמר, אנא נסיב מלכה, אני בוחר במלך, אני הולך לארח את המלך. הלך לשפיץ. כן, הלך על הטופ. אמר, אני הולך, אנא נסיב מלכה, והוא מביא גם תירוץ, דכולו מתחלפין, ומלכה לא מתחלף. זה התירוץ שהוא מביא שם. אז כן, וככה המדרש ממשיך להגיד עוד משפטים מיד אחרי זה, כן אומות העולם, מן עובדין לחמה ומן עובדין ללבנה, כולי, אבל ישראל אינם עובדים אלא לקדוש ברוך הוא. ההוד הכתיב, חלקי הוויה אמרה נפשי, חוזרים לפסוק הראשון, שעליו יושב המדרש הזה. חלקי הוויה אמרה נפשי. וידוע דיוק בזה, שלום עליכם, אורי. ברוך השם. קח כיסא ושב על הרצפה, תביא את הכיסא משם אחי, בקיצור, אז מה התחלנו לספר? אז הרבי שואל פה שתי שאלות מיידיות על הדבר הזה, א', במה הפיקחות של האיש הזה? הרי כל בן אדם מבין שהמלך הוא, כן, מה אתה, כאילו, בדיוק כמו שאמרתם, כאילו, יש כאילו בינוני ויש את הטופ, ואתה הולך על הטופ וזה נקרא פיקח, כאילו, איזה גאון, כן, מה זה גאון, חבל הזמן, כאילו. הרי זה... כן, זה מאוד, כאילו, זה מאוד מתבקש הדבר הזה, זה דבר ראשון. דבר שני, למה הוא מביא את התירוץ, השאלה השנייה שרבי אומר פה, הוא מביא תירוץ, כי כולו מתחלפין ומלכה אינו מתחלף. אז רבי אומר, מה זאת אומרת, למה צריך להביא תירוץ? הרי ידוע שהמלך, ככה הוא מביא פה את הדוגמה משאול המלך, כתוב על שאול המלך משכמו ומעלה גבוה מכל העם. ככה כתוב עליו. כן. מה זאת אומרת משכמו ומעלה? אז בחסידות מסבירים, הרי כל דבר הוא, יש לו גם הסברים פנימיים, שכמו זה הולך על המידות, יש את המוחין, והשכם זה כפיל הולך על המידות, זה אומר שהמידות של המלך, שכמו, כן, שכמו ומעלה מכל העם, שכאילו רק המידות של המלך הן גבוהות מכל העם בכמה מידות, כאילו זה בכלל לא באותה ליגה, והוא מסביר שם הרבי גם ביותר פרטיות, שמה זה מכל העם? מכל העם אפילו מהשרים הכי חשובים, הוא כאילו לא, זה לא אותה ליגה, ליגה אחרת. אז זה דבר אחד, שהוא שואל מה הפיקחות הגדולה, הרי ברור שהוא הרבה יותר, כאילו מי שזה דבר מתבקש ללכת, לרצות לארח את המלך, בבקשה. ודבר שני שהוא אומר, זה למה צריך להביא את התירוץ, כי כולם מתחלפים, הוא מלכה לא מתחלף. בוא נגיד שאוקיי, גם המלך מתחלף, כל השרים מתחלפים, אבל גם המלך התחלף, אז מה? הוא עדיין פי כמה וכמה, במדרגה הרבה יותר גבוהה. אז זה היה האות השנייה, אות ב'.
הרבי הביא את המדרש של ספר מלאכי, חלקי הווי אמרה נפשי, והתחיל, והמדרש הזה מסיים, ככה התחילה, ככה אומר, אומות העולם, חלקם עובדים ללבנה, חלקם עובדים לשמש, חלקם עובדים לזה, ועם ישראל עובד את הקדוש ברוך הוא, זה הסיפור, אין, אין ישראל, אינן עובדים אלא לקדוש ברוך הוא, ברוך קדש. בסדר, עד עכשיו אנחנו רק שומעים מדרשים, שומעים סיפורים. ואז בעוד ג', אני כאילו עושה חזרה, אבל בעצם אני פשוט אומר את השיעור שעבר מהר. ונקרא גם חזרה, לא יודע. רוצים לקרוא יותר בפנים? לא, תמשיך, אתה תמשיך את ה... נכון, אני רוצה לגמור את זה מתישהו. זה גם נכון. טוב, אנחנו נקרא את העוד ג', ככה יותר נעשה את זה ב... אז הוא אומר ככה, לא, אני משקיע בזה כי זה לא יציב, ואני רואה את זה מתרסק לי על הזום תכף, בגלל זה אני השתפתי את זה, לא בגלל משהו אחר. היא צופה קדימה, כן. אז הוא אומר ככה, והנה לכאורה, אנחנו באות ג', מי שרוצה לראות באות קוף, כן, בדף קוף, אז כתוב. והנה לכאורה, היה אפשר לבאר זה על פי הידוע, שבדורות הראשונים, אלו שעבדו לכוכבים ומזלות, ידעו שהשפע שנשפע בארץ על ידי הכוכבים ומזלות, ממגד ועוד שמש וממגד גרר השרחים, הוא לא שהם עצמם משפיעים, אלא שהקדוש ברוך הוא משפיע על ידם. אלא שטעו וחשבו שהשפע שנשפע ממנו יתברך על ידי כוכבים ומזלות ובבחירתם, ולא ידעו את האמת שאין להם בחירה כלל, והם רק יגרזן ביד החוצב. הרבי אומרת לנו עכשיו פה שני שלבים בעבודה זרה. כן? שני שלבים בעבודה זרה. הדבר ראשון, השלב הראשון הוא שקראו לו לקדוש ברוך הוא, הם ידעו שיש בורא לעולם. זה היה השלב הראשון. איך קראו לו? אלוקה עד אלוקיה, כך קראו לו. האלוקים של אלוקימים, ככה ידעו, ידעו שהוא קיים. רק מה הם אמרו? הוא, האלוקים הזה, הוא לא... יופי, כל הכבוד. אז תודה, יוסי. אז הוא אומר, לא, לא, האלוקים הזה, הוא לא, לא מתעסק, זאת אומרת, הוא באמת שם לעצמו אחר כך שליחים, את השמש, את הירח, את הכוכבים, ואגב, זה דברים שמופיעים בתורה, זה לא המצאות כאילו של בני זה, יש בזה היגיון, יש בזה, כאילו יש בזה סוג של היגיון בעבודה זרה, העבודה זרה התחילה עם איזשהו סוג של היגיון, כי ראו שהשפע יורד לעולם דרך השמש, כתוב, ככה כתוב. שומע הפרעות בצד שמאל, לא יכול להיות. כן? אז כתוב, שכתוב ממגד תבואות שמש, שומעת לי לך, כתוב ממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים, שומעת פעם כזה משפט? איך תשמעי? איך תשמעי? תשמעי, כתוב ככה. מה זה ממגד, ממגד, כאילו השפע, יש שפע שיורד לעולם, יש דברים שמתבשלים, יש תבועות שמתבשלות על ידי השמש, ויש צמחים כמו הקישויים, הוותיכים, כל הדלויים, שדווקא האור של הירח משפיע עליהם. כן, ככה יש דברים, יש ככה ויש ככה, אז כמו ממגד, יש דברים שצריכים שזה את הירח, אבל לא משנה, רואים שהשפע יורד לעולם דרך החום, האור, פוטוסינתזה, לא יודע, בשפע יורד לעולם דרך השמש, ירח וכוכבים. זה לא דבר סתמי. אז מה שהרבי אומר פה, יכולנו להגיד דבר כזה, כן? לכאורה, ככה הוא מתחיל פה, והנה לכאורה היה אפשר לבאר זה, במה הפיקחות של החבר הזה? שאף אחד לא הבין שאחרי השמש, ירח וכוכבים יושב בעל הבית. והוא מחליט, הם רק יגרזן ביד החוצב, אין להם שום בחירה. הם סתם שמש על הכוכבים, שמו אותם, הם חייבים לעשות את הסיבוב שלהם, את הגלגול שלהם, ואין להם בחירה חופשית, אין להם בכלל בחירה. והוא הבעל הבית, רק מה שהם לא ידעו, הם קראו לו, הם לא ידעו שרק שהכוכבים הזאת, הם כגרזן ביד החוצב. ככה כתוב. שזה הפיקחות של היהודי, שהוא ידע שיש מי שמפעיל את המריונטה הזאת, את החוטים האלה. ואנחנו רוצים לדבר עם בעל הבית, לא רוצים לדבר עם הברז, רוצים לדבר עם המעיין, כן? רוצים להיכנס לאיזשהו כוח יותר פנימי. אז ככה הרבה אומר, לפעמים יכולנו לחשוב שזה ככה. ממשיך עוד לדבר, ולכן השתחוו לכוכבים המזלות ועבדו אותם, כי לפי טעותם שהשפע נשפע על ידי הכוכבים המזלות ובבחירתם. ראוי להודות להם על זה, כאילו הם נתנו כוח של בחירה לכוכבים המזלות, כן? על דרך חמרה למערה, טיהות על השקה, הסברנו את הביטוי הזה פעם שעברה, חמרה למערה, היין למי שייך? לאדון. למי אתה אומר תודה? טיהות למי? לשקה, למלצר. במילה אחרת, אתה רוצה עכשיו שהשולחן שלך בחתונה יהיה טוב, אתה נותן דבר ראשון למלצר 50 שקל בכניסה, שומע, ואתה יודע שיפלקו לך את השולחן יותר טוב. אני לא בסופה. אתה לא אומר עכשיו לבעל הבית תודה וכו' וכו', אתה צריך להגיד תודה למלצר, אתה צריך להתעסק עם המלצר.
אתה בא, רוצה להסתדר בצבא, אתה צריך את האפסנה, אתה צריך את הטבח, אתה לא צריך את המפקד בסיס, זה מסובך מדי. רמטכ"ל. משהו כזה, רמטכ"ל לא יעזור לך עכשיו, אתה צריך את הפונקציונרים, כן, אתה צריך את הפונקציונרים פה שיעזרו לך. אז זה נקרא, אז הטעות, אז הם הבינו, הם חשבו ככה, לשמש יש יכולת בחירה, אז אני אבוא את השמש, אני אגיד לה תודה, והיא תשפר אותי בשיזוף טוב, לא יודע מה, מה השמש יכולה לשפר אותה. טוב, ויטמין D. בדיוק, ויטמין D חזק. אז הוא אומר, יפה מאוד, כן, אז הם באו, אז ככה זה, וגם כי לפי טעותם שהכוכבים המזלות הם בעלי בחירה, חשבו שהידי שיעבדו אותם ישפיעו להם יותר, ומזה נשתלשל אחר כך שבאו לטעות גדולה יותר. או, זו הייתה התחלה. מה לא צריך לקראת? ואחרי זה, הייתה טעות יותר גדולה. מה הטעות יותר גדולה? שחשבו שעזב השם את הארץ בידי הכוכבים המזלות. זאת אומרת, אחרי זה חשבו עוד דבר. בהתחלה היה אלוקה דה אלוקאיה. ידעו שיש בעל הבית. טבעות, החמרה, היין של הבעל הבית. אבל תודה, אנחנו צריכים להגיד לשמש. הקדוש ברוך הוא מנהל, הוא הניק את העולם, נתן להם, אבל נתן להם סמכויות, עם יכולת בחירה, ולכן אנחנו אומרים תודה לשמש. אחרי זה הם אמרו שהוא בכלל עזב את הארץ, כן? ככה הרמב״ם כותב, מה שהוא מביא פה זה עכשיו מהרמב״ם, איך התחילה עבודה זרה בעולם. שחשבו שעזב השם את הארץ, טעות גדולה יותר, כן, שעזב את הארץ בידי כוכבים ומזלות, והנהגת הארץ תלויה רק בהם. ובדוגמת מלך שמינה שרים להניג את המדינה, דאגם שזה שבכוחם להניג את המדינה הוא מפני שהמלך מינה אותם על זה, מכל מקום לאחר שהתמנו, הנהגת המדינה היא על ידי השרים. כן, זאת אומרת, המלך מתערב רק בעניינים תקופים, יש פתאום איזה, לא יודע מה, מהפכה משפטית, רפורמה שלטונית, לא יודע, כל מיני זה, אז המלך מגיע. עוזב את הכל, חוזר לארץ ומתחיל לטפל בעניינים. איזה המלך, ליבי? Otherwise, אין לו מה לעשות עם זה, בכלל הוא שחרר, הלך, יש לו עסקים אחרים, תעזבו אותי בשקט. והוא לא צריך, הוא לא צריך להתערב, הוא ברא את העולם, הוא שם פה את כל הגלגלים, כל המזלות, נתן להם את היכולת לטפל בסיפור הזה, לא מתעסק, זה גם, יש בזה היגיון, לא? גם בזה יש היגיון מסוים. חשבו שלא יודע מה, כל ילד שמפריע בכיתה קוראים למנהל. זה לא הגיוני, נתן לי למורה הזאת, תטפלי בכיתה הזאת, תטפלי בכיתה הזאת, תטפל בכיתה הזאת, תעזבו אותי בשקט, אל תפנו לי עם כל קשקוש. אם יש צורך גדול במיוחד, לא יודע מה, אז אני... המלך הזה הם לא רואים. אה? המלך הזה הם לא רואים, שהשמש הם רואים. לא, השמש היא כמו המורה. רוצית ששמש... היא כמו ה... הם לא רואים. בסדר, לא משנה, זה... אבל הם האמנו במקום. בהתחלה, אחרי זה כבר שכחו ממנו. שכחתי בכלל באות אלף בכלל להזכיר משהו אחר. הילגתי על זה. טוב, מה אני אעשה? אי אפשר לזה כל... שאלנו איך יכול להיות בחירה אצל הקדוש ברוך הוא, משתי זה התחיל. איך יש בחירה אצל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ואיך עם ישראל בוחר, איך אפשר לקרוא לזה בחירה בכלל? אני חוזר, עושה רוורס רגע, בסדר? אם התחלנו בהתחלה לדבר על המושג של בחירה, אז אמרנו שבחירה זה בשני דברים שהם שווים בעיניך, כן? לפחות בעיניך הם שווים. אז איך אתה יכול להגיד שאצל עם ישראל יש בחירה בין הקדוש ברוך הוא לבין פסל ואבן? מה הבחירה בזה בכלל? אם אתה יודע שיש בורא לעולם, שמנהל את העולם, אתה רואה סימנים, אתה רואה ניסים, אתה רואה דברים נפלאים, אין סוף ברוך הוא. כל רגע ורגע, כל נשימה או נשימה, בחיי הוא מהווה את העולם הזה כל רגע ורגע מחדש. אי אפשר בכלל להגיד עליו משהו כי אתה מגביל אותו מיד. זה משהו בכלל, ובמקום זה להשתחוות לאיזה פסלון של עץ. כי הם לא שווים. כי הם לא שווים. אז איך אתה יכול להגיד על זה בחירה בכלל? זה לא, זה כמו שנתתי להכיח על יכולת קודם חצה צפסטק. למה, בחירה? חייב להיות שני דברים שדומים. לא, הנקודה שהיא לא בחירה חופשית אם ככה. זה כבר לא בחירה חופשית, זה כבר העדפה. אז בין הקדוש ברוך הוא לבין פסלון מעץ, אתה שומע? מה אתה יכול להגיד בכלל איזה בחירה יש פה? בכלל לא באותה סקאלה. באותו דבר הוא מדבר שם איך הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, שעם ישראל ואומות העולם שונים, הוא נכנס פה לפרטים, לא ניכנס עכשיו לכל הסיפור הזה עכשיו. רק הזכרתי את זה כי זה צריך ל... אנחנו נתקע בזה בהמשך. עכשיו הוא הולך להגיד פה איזשהו סוגריים ארוכים ואני הולך לדלג עליהם. ברשותכם, אנחנו בעמוד קופה א', בפסקה למעלה, בסוף הסוגריים המרובעים, שזה בערך יוצא 1, 2, 3, 4, 5, 6 שורות מהסוף, בצד שמאל. ועל פי זה, אתם רואים את זה? גם אם לא, זה לא חשוב. ועל פי זה, היה אפשר לבאר פיקחותו של זה שאמר אנא נשיב מלכה. זאת אומרת, אם היינו אומרים שאנא נשיב מלכה, בגלל מה זה היה?
שהיה אפשר לבאר את זה, התחלנו ככה, אתם זוכרים, שהם חשבו שזה כגרזל ביד החוצב, שאין להם, זאת אומרת, הם לא ידעו איזה חכמים אנחנו, עם ישראל, שאנחנו יודעים שהברז לא מחליט אם להוציא מים או לא, אלא שיש מישהו מאחורי הברז, כן? אבל הם משתחווים לברז, זה מצחיק אותנו. אז הפיקחות של זה שבחר במלך, כן? זה כי הוא ידע שכל העניינים האחרים, כוכבים, מזלות וכולי, הם רק יגרזל ביד החוצב, אין להם בכלל שום השפעה. אז אתה חכם, כן? הכלב רודף אחרי המקל. אבל אתה יודע שיש בעל הבית שמחזיק את המקל הזה. ובזה הפיקחות של עם ישראל. יכולת להגיד ככה. ועל פי זה היה אפשר לבאר פיקחותו של זה שאמר הנציב מלכה. והנמשל, זה שישראל יודעים את האמת, שכל הממוצעים שעל ידם באה ההשפעה, הם רק כגרזן ביד החוצב. והוא מצד גודל הדעת שלהם, שהם רואים את הפנימיות. שהרי בחיצוניות נראה, זה שההשפעה היא על ידי כוכבים ומזלות, ומפני שיש בהם מעלה, שמצד זה הם ראויים להיות ממוצעים. וזה שישראל יודעים שהם רק כגרזן ביד החוצב, הוא מצד גודל הדעת שלהם. זאת אומרת, אומות העולם אמרו, זה שהקדוש ברוך הוא בחר בהם, כן? להיות ממוצעים, שמשפיעים שפע לעולם, שמש, ירח וכוכבים, אז ראוי שאנחנו נעבוד אותם, נגיד להם תודה וכל. ועם ישראל הוא פיקח הרבה יותר, הוא יודע שזה רק כגרזן ביד החוצב, אין להם שום דעת ושום אפשרות בחירה, הם פשוט עושים מה שצריך, וזהו. עכשיו, כל האות הזאת היא אות מאוד מאוד ארוכה, אנחנו לא נכנסנו לכל העומקים שלה, כי אנחנו רוצים להתקדם, אבל הוא התחיל בור, הוא התחיל את האות הזאת, הוא אומר, והנה לכאורה. כלומר, זה לא זה. זה לא התשובה. רק לכאורה יכולת לחשוב שככה וככה. כן? וגם בסוף הוא אומר, ואיך הוא אומר? מצד, הוא אומר פה, איך הוא אומר את זה, ועל פי זה היה אפשר לבאר פיקחותו. זה לא זה, זה לא התשובה באמת. זה לא שעם ישראל הוא פיקח יותר, שהוא יודע באמת שיש גורם, שגורם לגורם. זה לא הנקודה שלנו. מאיפה אנחנו יודעים שזה לא העניין? כי במשל שקיבלנו קודם, היו צריכים להביא משל אחר. הגיע לשם חוטב עצים עם גרזן ביד, כולם רצו את הגרזן ואני רציתי משהו כזה. אלא איזה משל קיבלנו פה? קיבלנו פה משל שמדבר על מלך והסטרלוטין והיפרחין ולא זו רדוקסין, כל מיני כאלה שהגיעו מלך והפמליה שלו. מה הבדל בין גרזן החוצב לבין פמליה ומלך? שבאמת לשרים יש בכל זאת השפעה ויכולת בחירה. והמשל צריך להיות דומה לנמשל. כשחזל מביאים משל בתוך מדרש, זה לא סתם, כל מילה פה היא מאוד מאוד מדויקת. האם היו רוצים לדבר איתנו על דבר שהוא באמת אין לו שום בחירה, ורק טעו וחשבו שיש לו בחירה, היו מביאים משל כזה. על כלב שרץ אחרי המקל ולא זוכר את מי שמחזיק את המקל. יש כאלה משלים לרוב. אבל פה מדברים על משל אחר, מדברים על מלך ועל שרים, ובאמת הם פונקציונרים, כמו שאמרנו, שמי שמכיר את הטבח יוכל יותר, את המלצר יקבל יותר. אז יש בזה היגיון בדבר הזה, זה ההיגיון שהיה פה. אז צריכים להבין שהמשל הזה מתייחס לפיקחות אחרת, הפיקחות של זה שבחר במלך, היא לא פיקחות בגלל שהם אין להם בחירה, וזה לא הסיפור הזה, אלא יש פה אפשר, כי רוצים לראות לך נקודה אחרת במשל הזה. זה באמת אנחנו יודעים ששמש שעה וכוכבים, זה הכל כגרזן ביד החוצב, לא צריך להתפעל מזה, שלא צריך להתחיל לעבוד את השמש אחרי השיעור הזה, כן? שלא תצאו מפה אחר כך, זה לא הנקודה, הנקודה פה היא באמת, שאנחנו צריכים לדעת שהכל כגרזן ביד החוצב, ויש בעל הבית אחד שמנהל את כל העולם הזה, זה פשוט. אבל, המשל רוצה להראות לנו פה נקודה אחרת, של פיקחות אחרת. מה הפיקחות האמיתית שהוא רוצה להראות פה? משהו אחר? אנחנו לא יודעים מה זה. הרבי רק שלל את האפשרות שנחשוב שהפיקחות של עם ישראל הייתה בזה שאנחנו יודעים משהו אחד שהם עוד לא הבינו, אלא משהו אחר יש פה. והרבי יגיד את זה עכשיו באות הבאה, ואני אעשה לכם הקדמה קצת. והרבי אומר פה שמה הפיקחות של עם ישראל? שהם חשבו מה יצא לי מזה. מה אני מקבל? ואם אני אעבוד את השם של הכוכבים, בטח יצא לי מזה יותר. לא משנה שהיה להם טעות בזה, זה כבר שטויות. אנחנו מדברים על הנקודה. הנקודה שנובעת מהמשל הזה, זה שהמחשבה שלהם הייתה, מה יצא לי מזה? ומה החשבה של האישה שבחר במלך? לא מעניין אותי מה יצא לי מזה. מעניין אותי שאני
יעבוד את המלך, אני רוצה לעשות את העבודה של המלך. זה הנקודה שיש פה, זה שתי ההבדלים, וזה ההבדל הבסיסי בין מה? לבין עבודה זרה באופן כללי, לבין עבודת השם באופן כללי, האמיתית. איך זה נקרא? אל תהיו כעבדים המשמשים ככה במסך תוות, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, משהו כזה. בקיצור, הרעיון הוא, שהנקודה פה היא, מה יצא לי מזה? אתם יודעים שיש היום כל מיני איזה מקומות שאתה לוקחים אותך והם לא מתפס סגולות וכל מיני עניינים ואיך את זה, ואם תעשה ככה, היא צריכה ככה וככה וככה וככה, ותגיד את האותיות האלה ותעשה ככה ותעמוד על הראש וזה, ויכול להיות שזה דברים נכונים שכתובים בספרים, זה יכול להיות. אבל כל התנועת נפש שלך שאתה הולך לכזה וריאציה, היא תנועת נפש, איך אני לוקח את הקדוש ברוך הוא וסוחט אותו. כן, אני סוחט אותו, איך אני מוציא ממנו את השפע הכי גדול, איך אתה יכול לעבוד אצלי, כאילו? איך אתה, הקדוש ברוך הוא, יכול לעבוד אצלי? בוא נראה איך אתה עובד אצלי. סליחה שאני מדבר בצורה כזאת, אבל זה הרעיון. והנקודה האמיתית של היהודי, זה הנקודה שהוא הולך, המאמר הזה חותר אליה, זה איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא. לא חושב עכשיו מה יצא מזה, זה יכול לומר אותי מה יצא מזה. אלא אני רוצה לעשות את הרצון שלו, בצורה הכי נקייה. פה מתחיל ולשם חותר את העניין של הפיקחות, הפיקחות זה שבחר במלך, כן? כי באמת, גם בסיפור הפשוט, למלך לא היה, זה פחות עוזר לך המלך, בוא נראה. עוד ד', אנחנו בעמוד קוף א', אמנם מזה שהמדרש מביא משל על זה ממלך ודוקסין, אף שבהמשל הדוקסין הם בעלי בחירה, שלכן מסתבר לומר שהבחירה בדוקסין, על הנסיף דוקסין, יכולה לגרום שישפיעו יותר לאלו שבחרו בהם. וללא, בנמשל, שעבודה, אז זה, כן, אני בוא נקצר, זה בגלל שאמרנו, זה לא שהביאו משל על גרזן וחוצב, אלא הביאו על אנשים שהם בעלי בחירה. מובן שזה שהפיקח אמר על הנסיף מלכה, הוא מפני שעבודת המלך היא חשובה אצלו יותר מהתועלת, וההשפעה שיהיה לו על ידי השרים. זאת אומרת, זו הנקודה פה בעצם. במה הפיקח היה יותר פיקח? לא יודע אם הוא פיקח או לא, תכף נראה אם הוא פיקח או לא. לא כזאת פיקחות, כן? תלוי בעינמי. נכון, נכון. אבל קודם כל אנחנו רואים שזו הנקודה שהמשל הזה בא להדגיש נקודה מסוימת, שהוא בחר במלך, למרות שבשביל אינטרס, אישי שלך, או מהיר שלך, או לא משנה, או זמין שלך, היה עדיף פה לפרוא בכלל בראש העיר, לא במלך. זה מה שהוא אומר פה. ומזה מובן, גם בנמשל, בעיקר הטעם על זה שאומות העולם עובדים לחמה וללבנה, וכולו, וישראל אינם עובדים אלא לקדוש ברוך הוא, ולא מפני שאומות העולם טועים שהכוכבים הזאת הם בעלי בחירה וישראל יודעים את האמת, שהם רק כגרזן בעל חוצב, ממשיך, אלא מפני שאומות העולם, העיקר אצלם הוא שיקבלו ההשפעה, ואצל ישראל העיקר הוא לעבוד את המלך, כן, כמו שהסברנו עכשיו בדיוק, זה העיקר, זה עניין הסיפור שלהם. עכשיו, מה ההבדל בין שפע שאתה מקבל מהמלך, לבין שפע שאתה מקבל מכוכבים מזלות? מה צריך בשביל לקבל שפע מהמלך? איך אתה יכול להוכיח שאתה מקבל שפע מכוכבים מזלות? ברור, צור. כן, אבל אנחנו לא מדברים עכשיו, קודם כל אמרנו שיש כזה שפע, אבל זה לא העניין, מסרים ועבדים, בסדר? מסרים ועבדים. זו שאלה באמת איך אתה יכול, תכף אנחנו נראה איך אפשר לראות שמקבלים שפע גם עם קורות חיצוניים, תכף אתה תראה שאפשר לקבל את זה גם כן. אבל תכף נגיע לזה, שאלה טובה. עכשיו רק הוא אומר דבר כזה, מה אמרנו? מה עושים בשביל לקבל שפע מהמלך? ובמילים אחרות, אנחנו מדברים עכשיו על הקדוש ברוך הוא בנמשל, כן? בשביל לקבל שפע מהקדוש ברוך הוא, לבין לקבל שפע מכוחות חיצוניים כלשהם, בסדר? יודעים מה? אני אלך איתכם מסעד אחד קדימה, כי באמת זה כבר באותיות הבאות, זה ספוילר קדימה, שתביאו את הרעיון רק. הרבי מדבר פה, הוא ידבר פה לאט לאט, הוא מכוון את זה ליותר ויותר ויותר דקות, בעבודת השם. מה הכוונה שלנו? שבן אדם, כשאנחנו מדברים על העבודה זרה, בהתחלה דיברנו פה על דברים מאוד מאוד גסים. ללכת להשתחוות לשמש, כן? או להשתחוות לפסל, זה דבר מאוד גס, זה ברור לכולנו את ה... לא, לא על זה אנחנו באנו לדבר פה. רבי רוצה לראות פה משהו, כל פעם שאתה מחפש, שאתה נופל,
כאילו, ואתה מחפש שפע אישי, כן? או שאתה מחפש את האינטרס אישי שלך, ולא את הרצון של המלך, אז בדקות שבדקות, בדקות שבדקות, אני אומר את זה, אתה כמו בעולם שעובד עבודה זרה. לא, בסדר, אל תיבעלו, זה נכון, אבל כן תיבעלו, אבל אל תיבעלו. תיבעלו ואל תיבעלו. הבנתם את הרעיון שאני אומר? הרי מה העניין, מה כל העניין של עבודה זרה, איך זה נבע? מה הייתה הטעות שלהם אמרנו בהתחלה? שהם הבינו שיבוא להם יותר שפע, אם יעבו אותם תווכים, יהיה להם יותר, בדיוק, יותר שפע. אז מה קורה כשאתה פתאום מחפש את עצמך, את האינטרס שלך במקום את האינטרס של הקדוש ברוך הוא, אז באופצ'יק תילגת לצד שני. עכשיו, זה יכול להיות גם כן בעבודת השם ממש. ואתם תראו, זה ילך, הרב אמרת לכם, הוא יקלף פה קליפה אחרי קליפה, זה יכול להיות בן אדם שתראה אותו עכשיו עם כובע ועם סמל אדום של ממעל ממש, יכול להיות שנראה לך בן אדם איזה רב מתוק וזה וזה, והוא בסך הכל עובד את עצמו. עובד את עצמו ואת היוטיוב שלו ואת הזה שלו ואת הגאווה שלו ואת הזה שלו. אה? נכון, אז בדקות שבדקות, כן, עבודה זרה הזאת היא תלווה אותנו לכל החיים, היא תלווה אותנו לאורך כל הדרך, אבל הרעיון, העיקרון שעומד פה, שרק בין העבודה הנקייה שלך, כן, נקייה לקדוש ברוך הוא, לבין האינטרס שלך. עכשיו הוא מסביר פה ככה, והעניין הוא דעיקר הטעם על זה שעבדו לכוכבים מזלות, הוא קם בו ארבע דרושים, תסתכלו מה אומר פה, בכדי לקבל ההשפעה מהקדושה, מה צריך להיות, אתם יודעים? הם לא קוראים בפנים. ביטול. יפה, זו המילה הבאה, צריך להיות ביטול. אתם יודעים כמה זה קשה ביטול? ביטול זה דבר מאוד מאוד קשה. הדבר הכי קשה זה לבטל את עצמך. הכי קשה בעולם זה לבטל את עצמך. כל הספרייה הזאת, אתם שומעים? ועוד 10 כמוה, בשביל שבן אדם יקבל קצת ביטול. כאילו כל הנקודה, אם תתמצת את זה לנקודה אחת בעבודת השם, זה ביטול. קבלת עול. זה הסיפור בעצם. נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, וקודם כל קבלת עול. והסיפור הזה, הוא בעצם הכלי לקבל השפעה מהקדוש ברוך הוא. לקבל מהמקור, לקבל מהמלך, אין אני והוא יכולים לדור. אתה מציאות, אתה לא נותן מקום. אין מקום לקדוש ברוך הוא. אתה ביטול, אתה מבטל את עצמך, אתה מקטין את עצמך, אתה, מה זה מבטל? כאילו, מבטל את הישות שלך, זה הכוונה. כשאנחנו אומרים ביטול, הכוונה, לבטל את הישות שלך, אתה מוציא את הישמיות מהרוחניות. לא דווקא לגשמיות, אתה עדיין צריך לאכול ועדיין תופס מקום. הפכות על הרוחניות, אתה לא יודע אם זה המושג, כרגע אני מדבר רק את הישות שלך לצמצם, צמצם את הישות שלך, תכניס יותר את הקדוש ברוך הוא לתחום. בשביל לקבל שפע מהקדוש ברוך הוא, אתה חייב לעשות ביטוי. לעומת זה, כשאתה רוצה לקבל שפע מהקליפה, אף אחד לא דורש לך כלום. אין בזה שום דרישה. מה אתה רוצה אחי, ככה זה בשבילך בכלל, כל הסיפור הזה. כן? אז ועוד יותר, ותראו, תראו בהמשך האות, בואו נמשיך ואז נראה בפנים, עוד יותר, השפע הרבה יותר גדול שאתה הולך לך, השפע הוא יותר גדול, עכשיו, איזה מין סוג של שפע, אמרנו, זה לא שפע מהקדושה, זה כבר שפע מסוג אחר, ויש אותו כמה שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה תקבל מהדבר הזה, כן? בואו נראה, בעצם בשביל לקבל הערה רוחנית קטנה, יסלחו לי המאזינים, אבל ולקבל השפעה רוחנית קטנה, שמשהו ירומם אותך קצת מעל הקרקע. אתה צריך לצאת מהבית, אתה צריך ללכת בזה, לבוא לשיעור אחד, לא הבנתי כלום, שיעור שני הצבנו אותי, שיעור הזה הרב איחר, שיעור הזה, הזה, זה, לא יודע מה זה, הרי פתאום, וואלה, פעם בשנה תפסתי איזה נקודה, עם זה אני הולך יומיים, שכחתי מזה, בא לי ארנונה, בא לי חנייה, בא לי זה. כמה בן אדם צריך להתאמץ על עצמו לעבוד בשביל להתרומם קצת מבחינה רוחנית אמיתית. אמיתית. לעומת זה, בן אדם עכשיו נכנס איזה, כאילו היום אני לא צריך לדבר על טלוויזיה בכלל, יש כאילו טלפון, שתי לחיצות כפתור, הוא יכול להעביר את החיים שלו עם ריקודים, צלצולים, חצי ככה, שפיץ של קרטון קטן, עם טיפה של כימיקל על הלשון, והוא רואה אורות, מה שלא תראה כל החיים שלך, בעבודה קשה לא תראה בחיים כאלה אורות צבעים, וזה אמיתי, כל מה שאתה תראה זה אמיתי. וואלה, ראיתי, אני רואה את הקירות זזים, דברים איתי. הם זזים גם עכשיו, אגב, עכשיו לא רואים את זה. שלא תחשבו שהם זזים. אה? זה קורה, הכל קורה, הכל חי פה, מה זה? כתוב שאדמור הזקן היה רואה, הוא היה אומר שהוא רואה את אותיות הבית שמחיות את קורת הבית שלו. כן? הוא ידע את השעה כל הזמן לפי איך אומר זה, שאלו אותו במאסר, שהוא היה בחושך, הוא יודע מה השעה, אז הוא אמר שהוא רואה לפי צירופי שם הוואי שמתחלפים כל הזמן, הוא יודע בדיוק את השעה המדויקת.
והוא היה רואה חיות שמהווה את העולם הזה כל הרגע. יש כזה אפשרות גם כן, לא שאנחנו נמצאים שם, אבל יש כזה דבר. אז יש כזה דבר, ואני אומר שזה כמה זה עולה? שתי גרוש וחצי, אתה שבוע עם האורות. שבוע, זה לא לפעמים. לפעמים זה לא יוצא, רוב הזמן זה לא יוצא גם אחר כך, אבל יפה מאוד, זכלו מתחת למכונית, ועניין הוא דעיקר הטעם על זה שעבדו לכוכבים מזלות, הוא כבר בדרושים, כי בכדי לקבל ההשפעה מהקדושה צריך להיות ביטול, ולהיות שלא רצו לבטל את עצמם, לכן עבדו לכוכבים מזלות, יש את המדרש הזה, אתם מכירים את זה? אפילו יש איזה שיר של אברהם פריד, תכנסו פעם, זה שיר של שעה וחצי ביוטיוב, שהקדוש ברוך הוא הלך בין אומות העולם, ושאל אותם, אם אתם רוצים לקבל את התורה, אתם מכירים את הדבר הזה? המדרש הזה מפורסם. אוף, שעה, שעה שיר. בקיצור, אז הוא אומר להם, הוא בא להם, אני יודע מה, לאלה, לצרפתים, שואלים אותם מה כתיב בה, אומרים לה, לא תינף, אז הם אומרים, לא תינף, אנחנו לא רוצים. הולכים לאלה, אומרים לה, מה זה, לא תרצח, אנחנו לא רוצים. מה כתיב בה? כל אחד שואל, מה, צריך להתבטל, צריך להשתנות, לא מתאים לנו, אין לו כוח לדבר הזה, תשחרר אותנו מזה. עד שבאו ישראל ואמרו, נעשה ונשמע. הם לא שאלו שאלות, הם קודם כל התבטלו, ככה מקבלים שפע אלוקי. אז נחזור לפה, כי בכדי לקבל השפעה בקדושה צריך להיות בביטול, ולהיות שלא רצו לבטל את עצמם, לכן עבדו לכוכבים ומזלות, שבכדי לקבל השפעה מהם אין צריך לביטול. פשוט צריך שום דבר אתה לא צריך לעשות. תלחץ על הכפתור, כמה זה עולה היום טלפון לשבוע, לחודש? 30 שקל? 30 שקל אחי, מה אתה רוצה? כמה שעות אתה רוצה להביא? משעמם? אני דווקא חושב שזה לא כך משעמם, אחי. אין שם עניין? שואך. אני דווקא ראיתי כמה אנשים שזה כן מעניין אותם, ויכולים להעביר חיים שלמים בתוך המסך הקטן הזה. תמתור, יכול להיות. כדי היית בזוהר, דרוח, ככה כתוב בזוהר, רוח מסעה והרוח התאומה, תקשיב, רוח התאומה זה מעניין מאוד דבר, רוח התאומה, הזדמן תדיר במגנה ובריקניה. אנחנו נסיים מתי? וואי, לא מסתדר. אי אפשר להתקדם עם השיעור הזה. טוב, מה זה חשוב? העיקר שאני מדבר. דרוח מסווה הזדמן תדיר במגנה ובריקניה. מה זאת אומרת? שרוח התאומה מסווה הזדמן תדיר, היא נמצאת באופן מרובה, במגנה, בחינם ובריקנות. כמו שכתוב, אשר נוכל במצרים חינם, כן, החיות של מצרים היא בחינם הייתה. ככה עם ישראל בא לקדוש ברוך הוא, למשה רבנו, אשר נוכל במצרים חינם. דהשפעה מהלאומת זה מצרים היא חינם. ואותם על זה שרצו לקבל השפעתם מהכוכבים ומזלות, כי גם ההשפעה עצמה, הנמשכת על ידי כוכבים ומזלות, היא גדולה יותר, שימו לב לפלא העצום הזה. זה דבר אדיר, שכשאתה רוצה שפע מהקליפה, כך אחי, כמה שאתה רוצה. עם עת חפירה, דרך. כמה שאתה רוצה, יש בזה יותר שפע, אתם שואלים, איך הכסף נמצא אצלם? הכסף נמצא אצלם, אתה בא לדובאי, מה קורה פה? כשהשפע מגיע מהקליפות, מגיע יותר. עכשיו, למה זה? הוא מסביר משהו מעניין. הוא יסביר את זה יותר בהמשך. שגם הקליפות, הם יונקים מאור הסובב. תבינו איזה דבר זה. הם יונקים מאור סובב. זה אור מאוד מאוד גבוה. אור סובב זה מקום שהוא נמצא בשווה אצל כולם. וזה משהו מטורף. הסדר, קצת דמיון, זה כמו שאני אגיד לכם, אולי, זה למשל כזה, כן? כמו שאני אגיד, אני אומר לך, יובל, תשמע, אני אתן לך רק 100 שקל, אבל אני צריך את זה מכל הלב, ממד לי אליך, עם צ'ק, עם כתב יד, כן? כן, זה. או, שלוקח לך 10,000 שקל עכשיו, אתה שומע? אני זורקתי כמו מי שרוצה שיקח. זה מאחורי הגב ככה, זורקכם, 10,000 שקל. אז נכון, רוב האנשים יקחו 10, נכון? אבל כאילו יאספו גם כולם, לכולם בשווה, תקחו מה שרוצה, כל אחד ייקח פה 1,000. הוא יקבל 100, אבל 100 האלה שהוא קיבל, זה 100 של... חכה, זה 100 של קדושה. וה-1,000 שאתה מקבל זה 1,000 של תומה. זה קצת, רציתי להגיד כאילו מה שאומר פה, כי הוא אומר פה ככה, כי גם ההשפעה עצמה, הנמשכת על ידי כוכבים ומזלות, היא גדולה יותר. כמובן, לא שוכחים שהקדוש ברוך הוא מנהל את כל העסק הזה, כן? אבל שידע, שאתה שואב מהכוכבים ומזלות, מהקליפה, אתה יכול לקבל שפע יותר גדול, כן? כי גם ההשפעה עצמה, הנמשכת על ידי כוכבים ומזלות, היא גדולה יותר. וכיוון שיניקת הסיטרא אחרא היא מהמקיף של למעלה משלשלות, כן? מקיף זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה, שההשפעה משם היא שלא על פי חשבון. הרי ההשפעה היא בריבוי גדול, ומזה מובן גודל השבח והפיקחות הישראל שאינם עובדים אלא לקדוש ברוך הוא, דאגם שבכדי לקבל מהקדושה צריך לעבודה והגיעה, וגם אז ההשפעה היא מלכתחילה במדידה והגבלה על ידי, לפי מידת העבודה,
אנחנו מכירים את זה שאנשים שחוזרים בתשובה, מתחילים לעבוד כמו שצריך וזה, ופתאום נופלים להם כל מיני צרות, חובות, עניינים, הם יורדים מנכסיהם, לא מעט פעמים ראינו את הסיפור הזה. אנשים היו כל מיני כאלה גבירים, וברגע אחד שפתאום חוזרו בתשובה, מצאו את עצמם מנסים לעבוד כמו שצריך, לקיים את כל זה, באים איתם חשבון על כל העניינים שלהם. וצריך להבין שזה באים איתך בשביל לדייק אותך, שמה שיהיה לך בסופו של דבר, הזכרתי את זה בשיעור שעבר, שיעקב אבינו, הוא חזר בשביל פחים קטנים, הרכוש המדויק, הכסף המדויק של בן אדם, אז כל הגורה אצלו היא באה בקדושה. יעקב אבינו חזר בשביל כלום, בשביל כמה כוסות חד פעמיות, הוא חזר את הנהר, נלחם שם עם המלאך, כי זה כל דבר היה חשוב לו, כל שקל שם היה מדויק אצלו. אז הוא אומר, מזה מובן גודל השבח והפיקוד לישראל שאינם עובדים אלא לקדוש ברוך הוא, דאגם שבכדי לקבל מהקדושה צריך עבודה והגיעה, וגם מה זה השפעה מלכתחילה במדידה והגבלה לפי מידת העבודה, מכל מקום הם מבטרים על ריבוי השפע בגשמיות, אף שגם ישראל יכולים לקבל לפי שעה שפע מלעומת זה, ולא עוד אלה שהם נוטלים חלק בראש, מכל מקום הם מבטרים על זה, וחביב להם יותר ההשפעה מצומצמת שנמשכת מהקדושה. אז קודם כל הוא מזכיר פה עוד דבר מעניין, שכשיהודי נופל בקליפות, הוא יכול לקבל יותר מכל דבר אחר. תמיד בסוף איזה בנק, אתם יודעים, יושב איזה מאפיה, יושב איזה יהודי שמנהל את כל העסק הזה, ספינת פיראטים, הוא יושב שם בסוף איזה, הקפטן שלהם הוא יהודי. כשיהודי הולך לקליפות, לפעמים הוא מוצא את עצמו בראש של כל הדבר הזה, הוא מקבל יותר שפע מכולם. בגלל ישראל הם הכי מצליחים. אה? לא, בגלל ישראל הם מצליחים, כאילו... רואים את זה בפשטות. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם משהו, אז מה הפיקחות, מה השבח של עם ישראל, שהם מוותרים על הכל, גם על שפע מרובה וגם על שפע בקלות, כן? וחביב לו יותר ההשפעה מצומצמת, רק שזה יימשך מהקדושה. אז כבר פה רואים שבח יותר מיוחד. עכשיו תגיד לי אתה שהיית לוקח 10,000 שקל ככה, ורוב האנשים באמת חושב ככה, אבל כרעיון, רעיון פה העיקרון הוא מתחיל להיות פה עיקרון. עכשיו, אנחנו נלמד גם את האות A, למרות שאתה רוצה ללכת הביתה. השעה 10:15, התחלנו קצת מאוחר, לא. יש לנו, לא, אני פשוט חייב להתקדם למשהו, אחרי זה אני אחזור עם האות ד' הזאת לנצח. כל שבוע אותו דבר. שאלו להקליט אותך, נשמע את זה בבית שוב. בסדר, זה מוקלט, זה כל הזמן ביוטיוב. יכול להיכנס ליוטיוב ולראות. אוקיי. כוכב יוטיוב. אושיית רשת. טוב, אותי, והנה הטעם של הפיקח, שמו, זה משהו, המאמר הזה, תראו לכם, זה מעיף, אתם תראו לכם, תראו, והנה הטעם של הפיקח, לזה שבוחר במלך ולא בשרים, ומפני דקולו מתחלפין, ומלכה לא מתחלף, ולכאורה היה אפשר, מה התירוץ שהוא אמר? שכולם מתחלפים, ומלכה לא מתחלף, מה הכוונה? היה אפשר לומר, הכוונה בזה, כל פעם שרבי אומר, היה אפשר, ולכאורה, תדעו שזה לא זה, כל האות שמוכנים ללמוד עכשיו, זה רק בשביל לפורר ככה שאתה מגיע לבא. נבנה ונערוס אחר כך, כי זה לא הולך להיות. אבל לא בכך, והנה הטעם של הפיקח, שמחר במלך לא בשרים, בני שכולו מתחלפים ומלכה לא מתחלף, ולכאור היה אפשר לומר, הכוונה בזה שההשפעה הבאה מלאומת זה, אם היותה בריבוי יותר מההשפעה הבאה מהקדושה, הוא דבר המתחלף שאין לו קיום. כי לאחרי הבירור, כשהתבררו הניצוצות שנפלו בקליפות, שמזהו החיות שלהם, התבטלו לגמרי, נקודה. מה זאת אומרת? זה אומר, מה התירוץ שלו אמר? יכולת להגיד דבר כזה, הוא חושב חכם. חושב חכם, מה הוא חושב? שחר, מה הוא חושב? הוא אומר, עכשיו יש קליפה. קליפה שולטת בעולם. רואים, ככה, אלה מרוויחים, אלה שולטים. כל הוא... אז הוא אומר, עכשיו הוא חושב, הוא חכם. הוא אומר, אלה עוד רגע יתפוארו, עוד שנייה יגיע משיח. עוד שנייה יתבררו כל הניצוצות. ומה יישאר פה? יישאר פה רק הקדושה. כן? ומה זה עסק עכשיו? בבוטנים? אתה מוכר בוטנים, עוסק, אני מתעסק בנדלן, אני קונה קרקעות עכשיו, בוא נשקיע בקרקעות, ויבוא יום, וכולם יגלו שקרקעות ישבים מיליונים, אני חכם. אז זה הפיקחות שלו, הפיקחות שלו, כן, זה שהוא, כולם מתחלפים, כל זה מתפורר, אני משאיר לילדים שלי נכסים, אני משאיר לילדים שלי קרקעות, דירות, עניינים, אתם מתעסקים פה עכשיו בשטויות. כבר שאלת מה? אה? יפה מאוד, יפה, טוב שבאת. למה? כי הוא אומר ביוק עכשיו, כי אמרנו, יכלנו להגיד, אמרנו ככה, ואתה, איך כתב, היה אפשר לומר,
היה אפשר לומר שזה יפה, רגע, אבל הוא רוצה, לא, עכשיו הוא מסביר את העניין של הזמן, ואז הוא אומר באמת, אם אתה חושב ככה, אז במה אתה שונה בעובדי עבודה זרה? בדיוק אותו דבר. אתה גם דואג לעצמך, רק אתה חכם, עכשיו אתה מתאפק. אתה מתאפק עכשיו, לא תאכל את הסנדוויץ' עכשיו, אחר כך הוא ישווה יותר, כי כולם ייגמר. אתה, זה הסיפור שלך בעצם, כאילו אתה כולך אותו אינטרסנט, אבל יותר גדול אפילו, כי אתה מתכנן את זה כבר, ואתה רק חושב מה יצא לי יום אחד. אני עכשיו חי פה חיי דלות, כי אני יודע שבעולם, בגן עדן, בעולם הבא יהיה לי גן עדן, יהיה לי ככה, יהיה לי ככה, יהיה לי ככה. שווה לי היום לחיות פה בדלות, שעתיד לבוא, יהיה לי ארמון, ארמון. ככה, אגב, רוב העולם היהודי, מכילה, אף אחד לא שומע אותי, רוב העולם היהודי, ככה חי. ככה חי, אני חי היום ככה, בשביל מה יהיה לי אחר כך? אני חי היום ככה, בשביל מה יהיה לי אחר כך? אז במה אתה שונה? אמרתי לכם שהעבודה זרה תהיה פה בדקות, בדקות, דקות, דקות. אני רואה פה עובדי עבודה זרה עם סירטוק, עם קפוטה, עם לא משנה בכלל. זה עבודה זרה בנפ, זה הנקודה שאתה עובר את הקו, לצד שני רגע אחד. אז בן אדם שחי כל הזמן במחשבה, מה יצא לי מזה אחר כך? זה יותר גרוע לי באיזשהו נקודה, ממה שאתה חושב איך אני עכשיו מרוויח את השפע. כי אתה קומבינטור. זה קומבינה עם הקדוש ברוך הוא, אתה מבין מה אתה אומר? אז איך אתה אמור לחיות? רגע, יפה, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. אבל זה סדר, אחי. אנחנו יודעים שאחר כך אנחנו נעשה את הכסף הגדול עכשיו. זה הסיפור בעצם, ואתה שואל שאלה טובה. כל אחד יש אינטרסים. נכון, אבל אנחנו עכשיו לאט לאט מקלפים את הדבר הזה. יש לך השותף הכי טוב שלך. תגיד, יש לך שאלה, שמעתי השבוע משל יפה. כן? אנחנו רוצים להגיע לרצון הפנימי. אז בדרך יש מלא בעל קלש. אני אומר עכשיו, יאני, ואתה שומע, יש לי עבודה בשבילך פצת, אתה רוצה? אתה רוצה, נכון? אבל בעצם מה אתה רוצה? את הכסף. יאני, אתה רוצה כסף? אתה צריך את העבודה, אתה צריך כסף? כן. למה אתה צריך את הכסף? בשביל לקנות אוכל, בסדר? יאני, אתה רוצה אוכל? כל פעם אתה תגלה שהרצון הפנימי, אתה תגלה, תגלה קליפה אחרי קליפה, ואתה תראה, פתאום הוא מגלה לך את מה, בכל דבר יש כאילו פנימיות של פנימיות של פנימיות של פנימיות. מה המשמעות האמיתית? נכון, ברור שאתה שואל, אז זה חיים, אז זה חיים, אז בוא נראה. יהודי זה לא דבר סתמי, זה לא דבר סתמי, ובחירה אמרנו, זה בסוף שאתה צריך להגיע למצב שאין לך אינטרס, ככה התחיל המאמר, שבחירה היא כזאת שאין לך העדפה שם, אתה לא מכניס שום, להגיע למצב כזה זה דבר מאוד מאוד קשה, זה דבר נדיר. ולא כולם בכלל, אבל את הכיוון ואת העיקרון אתה צריך לדעת. זה שאתה לא תהיה נקי ולא תגיד לשם, נגיד, אתה רואה את עצמך מגיע למדרגה שלי פעם? נכון? בלתי אפשרי. אבל את הכיוון אתה יכול לראות. אתם יודעים שהם שכנים שלי מהמושב? הם הפתיעו אותי. איזה אזור. אתם יודעים שהם גם אחים? מה אתם אחים? זה כולם שואלים את השאלה הזאת. מה אתה נבוך? לא מצלגים אותך, זה רק אותי מצלגים. לא, לא. בסדר, אז בוא נמשיך. אתם בשדה, אתם בשדות שם, שפה, מגלות, עושים, נולדנו יחפים. בדיוק. נולדנו ערומים כולנו. תשמע משהו, איפה היינו? אז תקשיבו, אז אמרנו ככה, שהתברר שהניצוצות שנפלו בקליפות, שמזדה החיות שלהם התבטלו לגמרי, זה מה שאמרנו, שאחרי הבירור יהיה להם ככה, וכמו שכתוב בנוגע לישראל, שגם עכשיו זה שישראל יכולים לקבל החיות מהם, זה רק לפי שעה, מה שאמרנו גם קודם, שישראל מקבלים היום חיות מהקליפה יותר גדולה, זה רק לפי שעה, וזה הדגש שהיה שם, זה סגור סוגריים, וכן הוא להיד הרגיסה, זה שההשפעה באה מהקדושה היא במדידה והגבלה, היא רק עכשיו, אבל אחרי שהתגלה השורש לבחינת הפנימיות, ששורשו הוא מפנימיות המקיף, כלומר אמרנו עד עכשיו שהקליפות יונקות מהמקיף, אבל השורש שם היא מפנימיות המקיף, וככה הפיקח אומר, רגע, מה אני אקח מהמקיף? אני אקח מפנימיות המקיף, זה לא מתגלה עכשיו, מתגלה אחר כך, אני משם רוצה, אבל אני חכה בסבלנות, אני אסבול פה עכשיו ולשביל אחר כך, אז אומר פה, ששורשו בפנימיות המקיף, ההשפעה מהקדושה תהיה בריבוי גדול יותר מהריבוי שנשפע מחיצוניות המקיף, השייך גם להשחיל בקליפות, כמאמר הזל, אם לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה, אבל ביור זה אינו מספיק, זה בשבילך יובל, ולפי זה גם בחירתו של הפיקח והמלך הוא בשביל ההשפעה שתהיה לו על זה, על ידי זה, והחילוק בינו לבין אלו שבוחרים בעשרים, דוחסינו, שהם חושבים רק במצב ההווה, והפיקח חושב מה יהיה בעתיד, על דרך מאמר הזל, איזה הוכחה מורה את הנולד, אבל מזה שאומר במדרש, זה שישראל אין עובדין אלא לקדוש ברוך הוא, מפני
כי חלקי הוויה אמרה נפשי, מוכח דזה שהפיקח בוחר במלך, הוא לא מפני התועלת שיהיה לו מזה, אלא מצד המלך. זאת אומרת, הוא לא, אמרנו, חוזרים למשל שלנו, לסיפור שלנו, ומבינים שהפיקחות שלו והשבח שלו, זה שהוא לא חושב מה יצא לו מזה, אלא הוא חושב מה מצד המלך, הוא חושב על הכיוון של המלך. והיינו, זה שישראל בוחרים בקדוש ברוך הוא, אף שעכשיו ריבוי ההשפעה הוא לעוברי רצונו, הוא לא מפני שאחר כך תהיה השפעה, לא מעניין אותו מה יהיה אחר כך, אלא מפני שההשפעה לעושה רצונו היא מפנימיות רצונו התברך וחפצו האמיתי. עוד פעם אני חוזר על זה, מפני שההשפעה לעושה רצונו היא מפנימיות רצונו התברך וחפצו האמיתי. וההשפעה לעוברי רצונו היא מכמן דשדי בתא כתפוי לסונו שלא ברצונו. מה אמרתי עכשיו? מילים בארמית. ההשפעה לעוברי רצונו היא כמן דשדי בתא כתפוי לסונו שלא ברצונו. ראיתם פעם ילדים רבים על צעצוע, ואבא מתערב, ואומר לו, יובל תן את הצעצוע ליניב. אמרו לך פעם דבר כזה? תביא לו את הצעצוע, זה שלו. לא, הוא הראשון, יש איזה, האבא מכריח אותך, מה אתה עושה? אתה לוקח את הצעצוע, זרק לו בפרסיף. אה? כמאן דשדי בתר כתפוי. כך, תעוף לי מהעיניים כאילו. איזה שפע אתה רוצה לקבל? מהפנים, באהבה? זה דבר אחד. אבל אז יש שתי אפשרויות לקבל את השפע. אחד זה מפנימיות, ברצון, כן? זה מה שאומר פה. ומד שאומר דכולו מתחלפין, הכוונה בזה היא דמה שמתחלפין, רגע, וזה שיש בהם חיות להשפיע, אז מאיפה יש להם חיות להשפיע, נכון, איפה זה רגע, איפה הייתי? איפה זה הרמית הזאת, נו? הנה. וההשפעה לעוברי רצונו היא כמאן דשדי בתר כתפוי, לסונו שלא ברצונו. הקדוש ברוך הוא נותן להם חיות. הוא נותן להם חיות. אבל זה לא הכוונה שלו בכלל. הוא נותן להם, מה הרצון האמיתי שלו? הוא נותן להם שפע עכשיו. אבל מה הרצון האמיתי שלו? הרצון האמיתי שלו, לתת לעם ישראל דווקא. באיזה אופן? הוא חייב לתת לכולם. חייב לחיות את העולם הזה, חייב שיהיה פה בחירה, חייב שיהיה פה התלבטויות, חייב שיהיה פה עניינים, שיהיה פה לך, כן? אבל אז לכן הוא נותן להם, אבל איך הוא נותן להם? זה לא מפנימיות, זה לא באהבה, זה לא מפנים אל פנים, זה בחינת אחוריים. נותן להם בחינת אחוריים. אתה רוצה לקבל בחינת אחוריים? זה לא רק בחינת בושה, זה עניין של בחינת אחוריים, זה לא מרצון, זה לא רצון שלך באמת. על דרך הוא יביא פה משל עוד מעט מעניין, אתם שומעים? רגע, תכף נגיע, את התקדמת כמה שורות קדימה, מסתכלי משהו מעניין, יש משל שרבי יביא פה עוד מעט במאמר הזה, אנחנו לא נקרא אותו היום, אבל אני אגיד לכם אותו כבר עכשיו בשביל... לא, אנחנו נסיים את היום, רק רוצה לכם משהו קדימה. תחשבו שעכשיו מלך עושה ארוחה, אוקיי? מי נהנה הכי הרבה מהארוחה, אתם יודעים? הכלבים. למה? תחשבי, שהמלך עושה ארוחה, מה הוא רוצה? הוא לוקח פרה שלמה, הוא רוצה להביא לך את הלשון, הוא רוצה להביא לך את הדבס, את הנתח קצבים, לא יודע מה. שוחטים פרה שלמה בשביל להביא לך איזה... את הראש. את הדבס של הבס, ואז מפרפרים מסביב, קישוטים ועניינים. אז תחשבי כמה פסולת יש פה. אז נהנים מזה בפסולת, נהנים כאילו המשרתים במטבח שיושבים ואוכלים, זה נהנה, והכי הרבה פסולת נהנים הכלבים. מה הרצון של המלך האמיתי? זה לתת למי? לכלבים? שזה עושה את הסעודה? הוא רוצה לתת לזה, הוא רוצה לתת לאורחים הכי חשובים שלו. אז זה פחות או יותר הנקודה פה. שרוצה, מה אתה רוצה? יש הרבה שפע בפסולת. תוך בפסולת. אין שום בעיה. הנקודה אבל של הקדוש ברוך הוא, הרצון האמיתי שלו נמשך דווקא לעניין מאוד סיום. הוא מאוד מדויק. אבל זה הסיפור. אז בואו נראה בפנים רגע. זה היה סתם, הקדמתי קצת המאוחר, אבל... איפה את קוראת סוף? מתחילת, מפה, למה, הם. עברת כבר, עשית פה, הגענו לכאן. דשדי, ולכן רוצים הם דווקא בהשפעה לעושה רצונו. אם היותה השפעה מצומצמת, להיותה נמשכת מפנימיות רצונו יתברך. ומה שאומר דכולו מתחלפים חולה, הכוונה בזה, דזה שהם מתחלפים אחר כך מוכח שגם עכשיו אינה מציאות אמיתית.
וזה שיש בהם חיות להשפיע, חיות לבעלי חיים ולאומות העולם, הוא לא מצד עצמם חס ושלום, מפני שהם יונקים מהקדושה, מכיוון שחיות הקדושה, דקדושה שבהם, אינו מתאחד עמהם, ועד רבה הוא בחינת גלות בתוכם, הרי מצד מהותם הם בחינת מוות. ועל דרך זה הוא גם באלו שמקבלים השפעת החיות מהם, כמבואר בתניא, עד זה שרשעים בחייהם קרויים מתים, ומפני שחייהם נמשכים ממקום המוות והטומאה, הוא פה, זה כבר משהו מאוד מעניין. מכירים את הביטוי הזה שצדיקים במיטתם נקראים חיים, ורשעים בחייהם, כן, כתוב שרשעים בחייהם נקראים מתים. אז בעל התניא מסביר את זה בפנימיות, הוא אומר, מה זאת אומרת, שבחייהם נקראים מתים, הם הרי חיים. אבל נכון, היניקה שלהם, השפע שלהם, האוכל שהם אוכלים, כאילו האוכל הרוחני שהם אוכלים הוא בחיית מוות, אז הם נקראים מתים, הם יונקים, החיות שלהם היא, הם יונקים מבחינת מוות. פעם היו רואים את זה, פעם בן אדם שהיה חי מצורה כזאת, היא לא היה עובר את גיל 60 או משהו כזה, כך כתוב בתניא. היום זה כבר מטושטש, כמו שכל הדברים אצלנו מטושטשים היום כבר. והדרך זה הוא גם לאלו שמקבלים את השפעת החיות שלהם, מהם. כמובן בתניא, זה שהרשעים בחיים חויים מתים, ומפני שחיים נמשכים במקום המוות והטומאה. וזהו על הנסיב מלכה, משום דקולו מתחלפין, שאינו רוצה בהשפעה נמשכת ממקום המוות והטומאה, אם היותה השפעה בריבוי, ורוצה דווקא בהשפעה שמצד הקדושה, אם היותה השפעה מצומצמת. אז היום התקדמנו עוד שלב קטן, וכל הזמן אנחנו נשארים באותה נקודה שאנחנו מעדיפים, אנחנו, השבח של עם ישראל והפיקחות של אותו פיקח, זה שהוא רוצה, רוצה דווקא, מעניין אותו דווקא לעבוד את המלך ולא שום דבר אחר. אנחנו נראה שזה לא נגמר ככה, זה לא כזה פשוט. ואנחנו נראה שיש כל הזמן דברים שמכריחים אותנו. כל עוד שנלך פה, נראה, עכשיו מתעסקים בעוד דבר שמכריח אותנו, מכריח אותנו שכלית, מכריח אותנו הגיונית, מכריח אותנו טבעית, מכריח אותנו אפילו בצורה של קדושה, כן? מצד הקדושה, אני רוצה ככה וככה וככה וככה, וכל פעם הרבי יראה שבדקות שבדקות אתה דומה לעובד עבודה זרה, כן? עד שאתה לא מגיע למצב שאתה מופשט מכל איזשהו אינטרס, ואתה בוחר במלך רק מצד זה שאתה... כן, לעבוד טוב, אבל זה לא סתם, איך אמרנו פה? חלקי הווי אמרה נפשי, ככה התחיל. הפסוק בספר מלאכי, קוראים לו חלקי הווי אמרה נפשי, מה זה חלקי הווי? זה הנשמה. הנשמה שלי טובעת ממני, זה שדבר לא מובן בשכל, לא מובן בשום דבר. וזה משהו כזה, קשר עצמי כזה שמשפיע עליי, אתם תראו את זה במשך, זה משהו מדהים לראות את הדבר הזה, וכל זה יקרה בשבוע הבא בעזרת השם. אם אני אבוא בזמן, ואתם תבואו בזמן, והחיים יהיו יפים, אם לא תיגמר המדינה עד אז, או אני יודע מה. אז היום. שעה, מה? אתם רוצים עוד? כן, יש עבודה. מה? אתם דתיים חזקים אתם. כן, אפשר. אנחנו במתח. אני אקרא את הפרק האחרון. איך אתה חוזר למשה? יכול לבוא איתי, מה אתם? הוא יקפיץ אותך עוד יקפיץ אותך. הוא עשה פתק. אתה רואה אותו. שני אנשים יוצאים מאותו מושב, מגיעים אותה נקודה פה, ושמים דלק פעמיים וחניון פעמיים. אבל אתה מוקדם את זה. לא נכון. נכון. בקצת אבל. התיקאית של סימן. לא, אני בעד שבוע הבא, נו. אבל שבוע הבא מה נעשה? בלי חזרה? לא עושים חזרה שבוע הבא? מה יש בשבוע הבא? אין איזה פורים, חנוכה, משהו. זה החזרה. יש עוד זמן. אתה פה? עוד חודשיים. לא חודשיים, לא חודשיים. לא, לא, סיבן. טוב, יאללה, נסגור את זה. כמה בסיבן? מה? כמה בסיבן? דלת. מה, כאילו, זה לא כאלה רבי?